אבא שלי אמר שצחוק זה דבר רציני. בדיחות זה דבר מאוד מאוד רציני. זה דבר כל כך רציני שאסור להשאיר אותם בידיים של הליצנים. כי אפשר להשתמש בזה בכל כך הרבה דברים. אתה יכול לקחת את הבדיחות האלו ולעבוד איתם. לעבוד איתם עבודת קודש. עבודה עסקית, עבודה במשפחה, עבודה בחינוך, עבודה ביחסי אנוש. בכדי להבין איך הספר נולד, אתה צריך להבין מאיפה אני בא. משום שרק אם תבין מאיפה אני בא, או מה החומר גלם שאני בנוי ממנו, תוכל, אפשר יהיה להבין למה הספר הזה ולא דבר אחר. אני גדלתי על ספר הבדיחה והאחידות של דוריאנוב. זה האורים והתומים. וספר האגדה של ביאליק פרבניצקי. התנ״ך הוא לא תנ״ך בגלל שקוראים לו התנ״ך. התנ״ך הוא ענק. ואני מתעסק בו, להגיד שאני מתעסק בו יום יום זאת לא הגזמה. אין יום שאני לא מתעסק בו. ובצידו פרקי אבות. שגם בו. יש המון המון חוכמה, כל כך הרבה חוכמה אתה יכול למצוא בזה. וכמובן, אבא שלי, חיים המבורגר, זה אבא שלי. זה ספר משפחה, משם ינקתי את הכל למעשה. הדרדרתי לעולם העסקים, ניהלתי את מרכז העסקים של קבוצת אייזנברג, ושם הכרתי את סין הגדולה על 25 הפרובינציות שלה. ואז פתאום גיליתי שעברתי כל כך הרבה דברים בחיים. עברתי כל כך הרבה אירועים, ולכל אחד מהאירועים האלו יכולתי להדביק איזשהו סיפור קטן, איזשהו אנקדוטה קטנה. ובכל בדיחה יש המון המון דברים חכמים. אני בין השאר עושה, אני מתעסק בייעוץ עסקי ואישי. ואנשים באים ושואלים אותי, ללכת למשפט או לא? אני צודק, אני מוכרח ללכת למשפט. אני אתבע ואני ארוויח. ואז אני מדפדף בעמוד 52, שני עורכי דין, צעיר ומבוגר, נפגשו לארוחת צהריים. אתה נראה מוטרד, אומר הצעיר. לא ישנתי כל הלילה, עונה השני. ב-12 בלילה שמעתי דפיקות על דלת הכניסה. ניגשתי לפתוח, ומולי עומד השכן מהבית הסמוך, נסער ונזעם. הכלב שלך נכנס לחצר שלנו והרס את כל הגינה, הוא אומר לי. או יותר נכון, צורח עליי. אוקיי, אני מבין, אבל ניתן לדבר על זה מחר בבוקר. אני מנסה להרגיע אותו. לא בא בחשבון, צועק עליי השכן הזוהם. רק לפני שבועיים גמרנו לעצב את הגן. הכנסנו שתילים נדירים. מיטב מעצבי הגינות עבדו פה. ותראה מה הכלב שלך עשה. הוא גרם לנו נזק של 10,000 שקל לפחות. השכן התלהב והתלהם ולא הפסיק לצעוק ולאיים. הוא דרש פיצוי מיידי ואיים בהגשת תביעה משפטית. מה עשית? מה עשיתי? שאל עורך דין הצעיר. מה עשיתי? הוצאתי 10,000 שקל ונתתי לו. אבל אין לך כלב בכלל, אומר הצעיר. נכון שאין לי כלב, אבל אתה אף פעם לא יודע לאיזה צד יקום השופט. התייעצתי עם אחותי, אמרתי לדסה, אני צריך איורים לספר. אז אמרתי, טוב, אז תאייר. אמרתי לה, אני? אמרתי, כן, תאייר. מאחר ואני לא צייר, אלא אני מבטא את עצמי במילים, בצורות, בעידנים, אז התחלתי לקשקש. בקווים פשוטים. אתה יכול להגיד המון בכמעט כלום. תסתכל, אתה יודע כמה קווים יש בציפור הזאת? כמעט כלום. טיק, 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 טיק. ויש ציפור. אז עוד פעם, זה סיפור על החמור שהיה על תקן של אריה.
מאוד מאוד סיפור, אחד הסיפורים היותר יפים שאני מכיר, שבסופו של דבר אנחנו מגיעים למצבים שמי שמנהל אותנו זה חמורים או סוסים, המנהלים שלנו, והתמונה הזאת היא מבטאת יותר מכל דבר אחר, שהסוס הזה הוא מחזיק את מקטרת המנהל בפה ויש לו גם עניבה והכל, אבל הוא בסופו של דבר סוס, הוא נשאר סוס. וגם אם אתה עם עניבה, וגם אם אתה עם מקטרת בפה, וגם אם אתה עושה פרצוף של בן אדם חשוב ואינטליגנטי ועניינים, אז איך אמר יוסי בנאי, החמור גם אם יחיה 1,000 שנה, הוא יישאר חמור.